מה קורה חברים? אנחנו פה ב-360, בעוד סרטון 360 בערוץ קופטר דיל, ובחרתי את הסיטואציה הזאת לא סתם. דבר אחד אתם צריכים לעשות לפני שאתם מתחילים לצפות בסרטון הזה, זה ללחוץ על האייקון של הקונפיגורציה ולשנות את הרזולוציה להכי גבוה שאתם יכולים, בין אם זה 4K או 1080S, תעברו לרזולוציה הכי גבוהה. אתם נמצאים פה במפגש יוצרי תוכן במתחם שרונה תל אביב, זה אומר שאתם יכולים ממש עכשיו לסובב את המצלמה, ואני אראה לכם איך זה נראה להיות יוטיובר ענק. מכל היוטיוברים אתם יכולים להתחיל לסובב את המצלמה, אנחנו לוקחים אתכם למרכז העולם של יוטיוב, 360. ככה זה נראה, אנחנו עומדים באחת הרחבות פה בשרונה, זה 360, זה אומר שאתם יכולים לראות אותי, אתם יכולים להסתכל ימינה ושמאלה ולראות הרבה מאוד אנשים אחרים פה. יש פה קרוב ל-300 או אולי אפילו 400 אנשים לפי דעתי. המתחם הזה זה חצי מהמתחמים, כולם נמצאים פה למעשה בווידאו הזה. בואו נראה רגע, יש פה את עידן כרמלי שנראה להם גם אותו, או שהוא כבר, הוא כבר כנראה הספיק לברוח. לא עורך את זה, זה סרטון 360, מאוד קשה לערוך אותו. בקרוב אני מניח. יש תהליך שאתה צריך לעשות. תרגישו חופשי ככה להיות במתחם שרונה יחד איתי. בואו נראה לכם רגע, הגיע לפה עוד יוטיובר מספר אחת פה, את בן קיסר, חבר שלנו. כן, יש לי עיני נט. רגע, בן, אתה בסדר? אני לא מאמין, אני לא מאמין! 360! יכול להיות שברחתי פה עוד כמה אנשים. תראו איזה מצלמה מגניבה. ואתה מרוצה ממנה? אני קולטת 660. וואו, יאללה, תעשו תמונה, לא? טוב, אז נראה לי שהיוטיוברים הגדולים, טוב, אבל זה ב-360. היוטיוברים הגדולים קשה להם להיות פה, כי הם נדרסים למוות, אז זה הכי כיף בינתיים. אגב, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על הצילום, על האיכות, על הסאונד. אם אתם רוצים עוד פרטים על המצלמה, אני שם לכם גם בתיאור של הסרטון כמובן. אנחנו ב-360 עכשיו. בואו נראה לכם רגע את אלון גריני. אני לא מפריע לכם, אני רק שם מצלמת 360 ביניכם. זה אומר שהקהל יכול לבחור למי הוא רוצה להקשיב או את מי הוא רוצה לשמוע. רגע, זה אומר שאני יכול להגיד שלום. אני מעריץ של אלון גריני. אני מרגיש כמו מבצע את וולטר, שאני כזה בצד, פינה. אגב,
העניין, העניין ב... כן. אתה ב-360. יש, אני ב-360 נוסקופ, מייט. אני ממליץ לכם להירשם לקופטר דיל, הוא מלך ואני אוהב את הערוץ. נכון, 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 איזה כיף לשמוע, אחי. איזה כיף לשמוע. איזה אדיר, מה זה? בוא נראה רגע, נראה לי שיש פה עוד איזה אירוע. יש לנו עוד כתבות. טוב, אז מה אני אגיד לכם חברים, סרטון 360 פה בסרונה. יכולתם לבחור על מי להסתכל, יכולתם לבחור מה אתם רואים, איך אתם רואים, ואנחנו פה מראים לכם רגע את המתחם הזה ב-360 מכל הכיוונים, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון המיוחד הזה. אם כן, תנו לייק. זה היה סרטון 360 4K פה מסרונה, במפגש אירוע יוטיוב יוצרי תוכן, מה שזה לא יהיה שעשו פה, שהביא אשכרה 300 ומשהו איש למקום אחד בתל אביב. אגב, מי שלא יוטיוב פה ועוד לא מבין מה בדיוק הולך, זה מאוד מצחיק לראות את הבעות פנים של מי שעובד פה שלא מבין מה לעזאזל קורה פה. יאללה, בכיף. כן, אנחנו ב-360 עכשיו. אתה יכול להחזיק ככה ואני אעשה סיבוב? אני לא צריך להחזיק כלום. אני ב-360, אתה יכול לעשות סיבוב. הנה, זה מישהו שמבין את הסיטואציה בצורה מעולה. בואו נראה אתכם מצליחים לעקוב אחרי הבחור. איך קוראים לך? אני רוצה, חן, אני רוצה שאתה תרוץ סביבי הכי מהר שאתה יכול, ואני רוצה לראות אתכם עוקבים אחרי חן. 3, 4, רוץ, רוץ! רוץ, רוץ, רוץ! רגע, אתה תרוץ לכיוון השני, אתה תרוץ לכיוון השני. 3, 4, ו... אני מנסה שהם יתנגשו אחד בשני. אני מנסה שהם יתנגשו אחד בשני. בואו נראה אתכם עוקבים אחריהם. כן, בום, בום, אבל תתנגשו, שיהיה מעניין. שיהיה פציעות. יפה מאוד, זהו. ראיתם את זה פה? יש לי הודעה חשובה לי. 360, הודעה חשובה. לא, תקלו עליי, לא עליו, עליי. כן. גם בינה הגדת, תבטיח לי שוב פיקים כניסים. וואלה, מעניין. מעניין. אני, כן, אני, בשבילי זה היה השקעה מעניינת מאוד וחשובה בגלל הערוץ. אבל נראה לי שהסרטון הבא שאני אצלם יהיה מאיזה רכבת הרים או משהו, כדי שזה יהיה יותר מעניין. זה גם מצלמה... זה מצלמת אקשן. תודה. וואו, תראו איזה מצלמה יש לכם פה בצד. שלום לכולם, וברוכים הבאים לערוץ של... אדיר ביט. אדיר ביט, שמצלם פה אותי עם מצלמה ממש ממש מגניבה, איזה כיף לו. זה יכול לקראת גם צוות למים? תקשיב, אני רשום על הצעה שלך. אנחנו קופטר ביט. מה אתה עושה? אנחנו עושים טכנולוגיה, סיכורי גדג'טים, כמו המצלמת 360 הזאת שיש לנו פה, ומצלמים עכשיו ב-360 את האירוע יוצרים. אנחנו לערוץ שלו. אתה מכיר את הערוץ שלי? עכשיו אני מכיר. אלכסנדר בירמן, תבדקו אותו, זה הבחור. יאללה, תרשמו את זה. אז אני חושב שזה היה מעניין לראות את הסרטון הזה, אני מקווה שנהניתם. תנו לייק לסרטון, אם כן, אני הייתי צביקה מקופטר דיל. יאללה ביי.